משה לאמור. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל, בקנאו את קנאתי בתוכם, ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי. לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום, והייתה לו לזרוע אחריו ברית כעולת עולם, תחת אשר קינא לאלוהיו ויכפר על בני ישראל. פנחס, ידוע המעשה שהוא וירא פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, ויקום מתוך העדה ויקח רומח בידו, ועשה את המעשה, זכה ועשה. פנחס זכה לשלושה דברים. פנחס זכה והנני נותן לו את בריתי שלום. ברית שלום, זאת אומרת שהוא נשאר חי, ולכן כתוב פנחס ואליהו זכה ונחיה ימים. ונשחי מביא דבר מעניין, שפנחס אחרי התקופה שהוא היה פה, ואחרי יהושע והתקופה של זה, אז הוא אומר, הוא הלך למדבריות, ושם הוא היה תקופה מסוימת ולא נודע, ואחר כך הוא חזר בזמן אליהו. כי מי שמסתכל בסדר של הפסוקים, אחרי יהושע, שנפטרו כל הזקנים שהיו באותו הדור, אז גם פנחס נעלם. הרי פנחס הוא אליהו, פנחס הוא לא נפטר. הוא זכה, הנני נותן לו את בריתי שלום, זאת אומרת, הוא זכה והוא חי, עד שהוא נהיה אליהו הנביא, ואז עלה בסערה השמיים, עלה חי, ולא שלטה בו המיטה. אז פנחס זכה לדבר ראשון, ברית שלום. דבר שני, והייתה לו ולזרעו אחריו, ברית כהונת עולם. הוא זכה לכהונה גדולה. ודבר שלישי, פנחס הוא אליהו, אנחנו מחכים למלאך המלאך אליהו הנביא, זהו המלאך המבשר. תמיד אומרים, עד שיבוא אליהו, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול, הוא אמור לבוא ולבשר אותנו על הגאולה. אז יש שלושת הדברים האלו שאליהו, שפנחס זכה. אומר בספר זרע שמשון, זה אומר ששלושת הדברים האלו שפנחס זכה, זה מידה כנגד מידה. דבר ראשון, הגמרא אומרת במסכת פסחים בדף פ"ז, אוי אמר רבי יוחנן, אוי לו לרבנות שמקברת את בעליה, הגדולה מקברת את בעליה. אפשר להסביר את זה בכמה דברים. אפשר להסביר את זה מצד עין הרע. הגמרא בבבא מציעא מביאה שרב הלך לבית הקברות וראה 99 אנשים מתו בגלל עין הרע, ורק 1% מתו כדרכם, כדרך כל הארץ. אבל 99% מתו קודם זמנם, היו יכולים עוד להאריך ימים. והסיבה שמתו זה בגלל שהתלבשה בהם עין הרע. הקפידו, ואז עין הרע חמור מאוד. ודבז, אלה הרבנות שמקברת את בעליה, למה הרבנות מקברת את בעליה? בגלל שאלה שנמצאים במעמד גבוה, אז העיניים של כולם עליהם, הם תמיד ככה, כולם מסתכלים עליהם ומקנאים בהם ושולטת בהם העין. על זה רבי אלעזר, רבי יוחנן אמר, אוי לה לרבנות שמקברת את בעליה. זה בפשטות, אפשר להסביר ככה. דבר שני, הרבנות מקברת את בעליה, בגלל שהגמרא מספרת במסכת אורניות, שרבי אלעזר בן חרסום ורבי יהושע, כמדומני, הם היו הולכים בספינה, והיה ביחד איתם רבן גמליאל. ולרבן גמליאל נגמר הלחם. להם לא נגמר הלחם, נשאר להם. הם הביאו איתם עוד רזרבות. אז הוא שאל אותם, איך ידעתם להביא? אז הם אמרו לו, אנחנו יודעים שיש כוכב אחד שפעם ב-70 שנה הוא עולה ומטעה את הספנים, וידענו שזה עלול לקרות, בשביל זה הבאנו איתנו עוד רזרבות. בדרך כלל, אתה יודע, מפה לנסיעה לנומר עד צפת, לוקח איתך איזה בקבוק מים, אתה יודע, לא אמור להיות. מקסימום תיקח עוד קצת אם יהיה פקק בדרך, אבל לא יותר. אבל הם ידעו שיש איזה כוכב אחד שמטעה את הספנים, פעם ב-70 שנה הוא עולה, לקחו איתם מראש עוד כמות. אמר, כל כך חוכמה יש בכם ואתם כאלה דלפונים? חכו, תראו, יעלו ליבשה, ואז ניתן להם איזה שררה, נמנה אותם לאיזה רב עיר או משהו כזה. אז הם לא רצו, אמרו ככה, ענבים ירשו הארץ, עזוב, אנחנו בענבה. אמר להם, כסבורים אתם ששררה אני נותן לכם? עבדות אני נותן לכם. מה אתה חושב שזה גדלות? ככה לגדול? זה שררה, זה עבדות, זה להיות עבד, זה לא שררה, זה לא כבוד, זה לא כבוד. הרבנות מקברת את בעליה, בגלל שרבנות, אז הוא כל הזמן, יש לו תרדות של זה, תרדות של זה, תרדות של זה. מה תגיד? לא, אני לא רוצה, אני לא יכול. אדוני, זה, בשביל זה אתה התמנית, בשביל זה נמחר, לכך נמחרת. לכן הרבנות מקברת את בעליה.
הגדולה, כמה שהוא גדול, יראו ראש הממשלה, כמה הוא ישן ביום אני לא יודע, כמה יש לו על הראש? ביום הוא מדבר עם האנשים פה, בלילה צריך לדבר עם אלה מחוץ לארץ, כמה? לא צריך לו את התפקיד ולא את המשכורת שלו, תן לי מנוחה, מה אני צריך? תן לי, איפה? ככל שהבן אדם גדול, הכאב ראש גדול יותר. לכן זה הרבנות מקברת את בעליה. כאן הקדוש ברוך הוא אומר, אני אתן לפנחס, אתן לו כהונה גדולה. רצה לתת לו רבנות, רצה לתת לו גדולה. מה אתה נותן לו גדולה? הוא עלול למות בקיצור ימים. ואז אנשים יגידו, אה, אתה יודע למה פנחס מת? בגלל שהוא הרג את זמרי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא, הנני נותן לו את בריתי שלום. אל תדאג, הוא יאריך ימים. יותר מכולם הוא יאריך ימים. זה דבר ראשון. דבר שני, הייתה לו לזרוע אחריו ברית כהונת עולם. המדרש אומר, היה כהן, לא נתקיים פנחס, היה כהן רק וירטואלי, כאילו לא בפועל. היה מקבל קצת מתנות כהונה, כמו שאישה מקבלת מתנות כהונה. אבל לשמש בפועל, לשרת בפועל על המזבח, הוא לא היה משרת, עד שהוא עשה את מה שעשה והרג את זמרי. בגלל שהוא היה... לא, בגלל שאהרון ובניו נתכהנו. אז בזמן שאהרון ובניו נתכהנו, מי שנתכהן באותו דור, נתכהן. מי שנולד ולא נתכהן, לא נתכהן. אבל פנחס, בגלל שעשה את המעשה הזה שקידש את שם השם, אז קיבל כהונת עולם, קיבל כהונה גדולה גם. והמדרש אומר שמי ששופך דמם של הרשעים, הוא כאילו מקריב קורבן לפני הקדוש ברוך הוא. השפיכות דם הזה של רשע, כאילו מקריב קורבן להשם. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה שפכת דם של רשעים, של זמרי וקוסבי, אז הנני נותן לו ברית כהונת עולם. נותן לו לא רק בריתי שלום, לא רק אריכות ימים, גם ברית כהונת עולם. ודבר שלישי, היות והוא עשה שלום בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, אז הוא גם כן יבוא ויבשר טוב, יעשה שלום בעולם. זה מלאך, זה אליהו הנביא שכולם מחכים לו. זה הדבר, זה מידה כנגד מידה. דיברנו מקודם, כבר הזכרנו את הנושא הזה של העניין ש... כמה הרבנות, הרבנות והגדלות זה עבדות אני נותן לכם. זה לא כמה שחושבים, זה שררה, זה עבדות. בהמשך הפרשה כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר, משה אומר לקדוש ברוך הוא, יפקוד השם אלוהי הרוחות לכל בשר, איש על העדה, אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם, ולא תהיה עדת השם כצון אשר אין להם רועה. ואז הקדוש ברוך הוא אומר, קח לך את יהושע בן נון, איש אשר רוח בו, וסמכת את ידך עליו, ויהושע נתת מהודך עליו, למה נשמעו? יהושע זכה. יהושע היה משרת, כמה שהיה אדם פשוט, אבל זכה. כולם חשבו בהתחלה, תראה את יהושע כזה הפשוט. ויהושע בן נון, נער, לא ימיש מתוך האוהל, היה מסדר את הספסלים, כולם חשבו, נו, מה יצא ממנו? שרת. בסופו של דבר היה גדול הדור, הוא הכניס אותם. הוא כבש, הוא חילק להם את הארץ. זה יהושע, כמה שאנחנו חושבים לפעמים על אדם, עושה מעשים פשוטים. תדע לך, מזה הוא מתרומם. זה הרוממות שלו, זה לא הפשטות שלו. אבל כתוב, ולא תהיה עדת השם כצון אשר אין להם רועה. מה זה כצון אשר אין להם רועה? תגיד, ולא תהיה עדת השם כצון בלי רועה. כצון אשר אין להם רועה. מה זה אשר אין להם? יש להם. תגיד, ולא תהיה עדת ישראל כצון, בלי רועה. כצון בלי רועה. אבל הוא אומר, כצון אשר אין להם רועה. פירושו ככה. יש פעמים שיש לצון רועה. אבל הרועה לא מעניין אותו הצון, מעניין אותו עצמו. הוא מעניין אותו המשכורת שלו, שבסוף היום הוא יקבל מהבעל הבית, מבעל הכבשים. אומר לו משה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, ולא תהיה עדת ישראל, לא תהיה עדת השם כצון אשר אין להם רועה. יכול להיות להם רועה, אבל לא להם. זה נקרא בפועל שיש רועה. תודה רבה. אבל להם אין רועה, אין מישהו שצריך אותם. אני צריך עדת, צריך שלהם יהיה רועה, להם. וזה הגמרא אומרת במסכת בבא קמא, למשל, כדרגיז רעיה על ענה, כשהרועה מתרגז על הצון, כועס עליהם, מעצבנות אותו, הכבשים מעצבנים אותו, אז הוא שם להם שם מקדימה איזה רועה, איזה כבש אחד שהוא עיוור, לא רואה, וכולם הולכים אחריו, והוא לא רואה, אז הוא נופל בבורות, נופל בפחתים, וכולם הולכים אחריו ונופלים. אז ככה הגמרא אומרת, כשעם ישראל חס ושלום לא עושים רצון השם, אז הקדוש ברוך הוא נותן להם איזה מנהיג שהוא,
כזה כוכב גדול, עושה שטויות וכולם הולכים אחריו, והלכו אחרי האבל ויהבלו. מספרים על חכם בן ציון, על אבא שלו, שזה הפטירה שלו השבוע, רבי בן ציון אבא שאול, שסיפרו תלמידים בישיבה, יום אחד עלו התלמידים אחרי צהריים, עלו לישיבה, הם היו יושבים בשיעור, 4 שעות היו מסיים, מוסר להם שיעור, אם זו הפסקה של 10 דקות באמצע, אבל יושבים 4 שעות שיעור, היו נדבקים לכיסאות, והוא אומרים, העמל שלו היה כזה גדול, אחרי שהוא היה גומר למסור את השיעור, היה אפשר לקחת את הבגד שלו ולסחוט אותו מזיעה, היה יוצא מים, היה מתאמץ הרבה בזמן השיעור שלו, עמל גדול, עמל, עמל תורה, אתם יודעים מה זה לשבת 4 שעות ככה, מרוכז, רק בלימוד, איפה, מי יכול לעמוד בזה? זה לא כמו בן אדם עומד, הולך, קם, מדי פעם, איפה לא היה לו כוח, מה, אחרי השיעור הוא היה ממש באפיסת כוחות, הוא רואה שאת כל ה, כמו שהמדרש אומר, במסכת, המדרש בשיר השירים, אומר על רבי אלעזר, בנו של רבי שמעון בר יוחאי, רבי אלעזר היה גיבור גדול, המדרש מספר עליו סיפור ידוע, שפעם אחת, אמא שלו הייתה הופעה חלות, פעם אחת באו כמה חמרים, אנשים שמנהיגים חמורים, באו לבית, והם רואים את רבי אלעזר, אמא שלו, אשתו של רבי שמעון בר יוחאי, הופעה לחמים, מכניסה לתנור, מוציאה, ורבי אלעזר אוכל, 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 עוד תבנית, אוכל. אלה עומדים בצד, הם הראו כן תמרו, אומרים, מה זה, יש לו איזה נחש בבטן שלו, שאוכל לו את הכל. הגמרא מספרת עליו שהוא היה בריא, היה מלא. אבל הם הסתכלו עליו בעין לא טובה, אמרו, מה זה? הוא אוכל את הכל. מה זה, יש לו איזה נחש שכל מה שהוא אוכל, אז הוא בולע לו, אז הוא לא מרגיש תחושת צבע אף פעם. הוא שמע ככה, לא רוצה חן בעיניו, אמר, למה אני על חשבון, למה אני אוכל? מה זה, זה הלחם שלכם? מה אכפת לך כמה אני אוכל? הם נכנסו הבית לאכול, הלך לקח את כל החמורים שלהם, העלה אותם על ראש הגג. והם אכלו, גמרו לאכול, ברכו, יצאו החמוצה, מסתכלים, איפה החמורים? פתאום שומעים איזה החמור נוער מלמעלה, מסתכלים, איך החמור הגיע לשם? איזה סולם יכול להעלות את החמור לשם? התחילו לסובב, לסובב מכל הבית, איפה? מי? איך החמורים עלו למעלה? לא הבינו, נכנסו עוד הפעם לבית, שואלים את אשתו של רבי שמעון בר יוחאי, תגידו לי, איך החמורים, יש פה מדרגות נסתרות, איך החמורים עלו למעלה? אמר להם, לא יודעת, אתם דיברתם משהו על הבן שלי? אמר לה, כן, מה, אנחנו רואים אותו אוכל טוחן ככה? אמר להם, אמרה להם, מה אכפת לכם? לכו תפייסו אותו, הוא זה ידו במעל, הוא העלה לכם את זה לשם. הלכו, ביקשו ממנו סליחה, הגמרא, המדרש אומר, בהתחלה, כשהוא העלה, העלה חמור אחד, חמור חמור, כל חמור בנפרד, כשהוריד, הוריד שתיים שתיים ביחד, הוריד להם את הכל, לבד, הם רואים איזה גיבור גדול. אומר המדרש, ואף על פי כן, עם כל הגבורה שלו, כשהוא היה יושב ולומד, אפילו את המעיל לא היה כוח לשים עליו, כבר המעיל היה מכביד עליו, כבר את כל הכוח שלו הוא נתן לתורה, את כל הכוח, שום דבר. אומרים שפעם החזון איש שישב ולמד, אז היה מישהו בחדר שסמוך, והוא שמע שהחזון, הוא שמע נפילה, החזון איש היה כבר מבוגר, אז הוא שמע נפילה, אז הוא ניגש, אז הוא בא, עזר לרב, אז הוא שמע חשב, שמשהו קרה, איך פתאום הרב נפל? אז הוא אמר לו, לא, פשוט אני טעיתי. אני בדרך כלל לומד עד שנגמרים לי כל הכוחות. אני משאיר כוח שישאר לי לקום מהכיסא עד שאני מגיע למיטה. היום הייתה לי טעות בעריכה שלי, אז אני נפלתי באמצע הדרך. זה, אתם רואים מה זה חזון איש? והחזון איש, עם העמל שלו, אני ראיתי שבוע שעבר סרטוט של ה... עד היום יש צילום של הסרטוט הזה, שבא יהודי, היה צריך, הייתה, הבן שלו, הבת שלו, היו צריכים לעבור איזה ניתוח ראש מסובך. והרופאים לא ידעו מה לעשות, באו לחזון איש, החזון איש סרטט להם בעיפרון את הצורה של המוח, את הצורה איך לעשות, אז הוא כותב בצד שם, בכתב יד שלו רואים את זה, כאילו זה מה שנראה לי, הרופא יכול לעשות מה שהוא רוצה, אבל מישהו שלא למד רפואה באוניברסיטה, לא כלום, הוא יודע לסרטט לבד איך המוח נראה, איך בדיוק, איך הכל, תראה איך זה, פלא פלאות, זה כוח של תורה, זה העמל של התורה, אז כשנותנים את הכל לתורה, אז הקדוש ברוך הוא נותן כנגד, אתה תיתן, הקדוש ברוך הוא ייתן, זה בכל דבר ככה, בכל דבר, זה גם בדברים שבן אדם מתאמץ ועושה רצון השם, הקדוש ברוך הוא משלים לך, עושה לך לבד, ברך את לחמך ואת ממך, וזה ברך את לחמך ואת ממך, יש פעמים, אדם
מרבי, נכנסתי פעם, לפני כמה שנים, נכנסתי לאיזה מקום. הוא אומר לי מישהו, המוכר שם, אומר לי, לא, תראה, אני לא מבין. נכנס אליי עכשיו בן אדם. אני יודע, המשכורת שלו ושל אשתו ביחד זה 40,000. והוא חייב לי חובות וגורר. 10,000, 15,000, גורר, גורר, עוד ועוד ועוד. אומר לי, מה, זה לא נגמר. עכשיו, לא יודע איך זה. אומר לי, אין להם ברכה בכסף. הכל. החור שיוצא יותר גדול מהחור שנכנס. זה יוצא מהר. אין הוא מרח את לחמך ואת ממך. אין משהו ש... אין את הכלי קיבול, את הכלי המחזיק ברכה. אין את ה... לפן הפלאות. טוב, נחזור לעניין שלנו. זה כוח של התורה, תדעו לכם. אדם שעושה רצון השם באמת, משתדל לעשות רצון השם, השם נותן לו. השם משחרר לו. מרח את לחמך ואת ממך, זה יכול להיות, ייתן לך אותו לחם שנתן לך, אותו כיכר לחם. אבל הכיכר הלחם הזה יספיק ועוד יישאר לך. ויש פעמים שאין ברכה, גם אם תקנה 10 כיכרות לא יספיק. איך? אבל אני לא מבין איך. ככה זה. ככה זה, זה לא סודות. זה דברים. היה סיפור בפתחון כזה, שהלכו צעירים לחוץ לתחות הזה, לפחים רוחים כאלה, מוכרים כדי לפנות אותם. אז הוא בשותף. אז אחת הבחורות אמרה, אני לא עובדת בשבת, אני מדחק לו בשבת. בשבת מוכרים הכי הרבה. איך את אומרת לו, לא, אתם רוצים, אני לא אהיה שותפה איתם. אז לא הייתי שותפה איתם. אחרי שהתחילו עם חוב, היא לא עמדה בשבת, בסוף הדרך סוחרים, השבוע כמה רוחים, היא הרוויחה יותר מהם. אז... יש סיפורים כאלו לאלפים ולרבבות. דברים כאלה, אני סיפרתי לכם פעם, נסעתי, נסעתי, הייתי צריך להיות ביפו, 8:30 בבוקר. עצרתי נהג מונית, אז עליתי לה, זה איך שאני, זה, אז הוא אומר לי, אל תסתכל עליי ככה, לא הסתכלתי עליו בכלל, מה אתה רוצה? הוא אומר לי, אתה יודע, אני מניח תפילין כל יום, עושה לי ככה, ואתה רואה סימנים של התפילין. אמר לי, אני שומר שבת. אמרתי לה, יפה מאוד, כל הכבוד. אמר לי, אתה יודע, אני נהג מונית. אתה יודע, פה בתל אביב, ליל שבת, לעשות קופה זה... אתה גורף פה קופה שמנה. אמר לי, ואני הייתי עושה קופה בליל שבת. אמר לי, וכל הכסף היה יוצא, פעם רדיאטור הולך, פעם אלטרנטור, פעם קמבורטור, לא יודע מה, כל התור בסוף נשמע בארצנו. הכל הולך, אין ברכה. אמר לי, הפסקתי לעבוד, פתאום הכל עובד טוב. אפס תקלות, איך זה? הקדוש ברוך הוא יש לו את החשבונות שלו, אתה תעשה רצונו, הוא יעשה רצונך. טוב, נחזור לחכם בן ציון, עליו השלום. חכם בן ציון, באו אליו פעם התלמידים. הרב מוצפי סיפר את זה, באו אליו התלמידים, אומרים לו, הרב, עלינו אחרי השיעור, באים לאכול, אין אוכל, אין ארוחת צהריים, חדר אוכל נעול. לא יודע מה קרה, אין אוכל. הוא מהר תפס יוזמה. אמר לו, אתה אגש לחנות למאפייה ליד, תקנה פיתות. אתה הלך לחנות פלאפל לזה, תקנה כדורים. אתה הלך תקנה כמה ירקות מהירקן. והוא נכנס לחדר אוכל, פשט את הגלימה שלו, והתחיל לחתוך, הוא חכם בן ציון. באים אליו עם הפיתות, עם הפלאפל, עם הזה, והוא תח, מחלק, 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 מחלק. הוא ראש השיבה, יושב עכשיו לחלק פלאפל ופיתות לאחרים. זה כצון אשר אין להם רועה, אבל יש צון שלהם, יש רועה. אותו מעניין הצון שלו. אותו מעניין של הבחורים יהיה אפשרות ללמוד. מעניין אותו הצון שלו. זה הגדלות. זה הגדלות. זה אומרים שמשה פיינשטיין, היה גדול הדור. משה פיינשטיין, אחרי הפטירה שלו, אז גילו את זה. הייתה אישה מבוגרת שהייתה מצלצלת אליו שנים. הייתה מצלצלת אליו כל יום שישי לשאול מתי נכנסת שבת. מישהו מאיתנו, אישה תצלצל פעמיים, שלוש, עם כל הרצון הטוב. אני אלך אקנה ללוח שנה, באותיות קידוש לבנה, או ברכת החמה, לא יודע, מה שתרצו, וייתן לה, קחי, הנה, בבקשה, יהיה לך. שנה הבאה, לפני ראש השנה, אני אקנה עוד לוח שנה בהקדשה, ותקחי, והיא חשבה שהוא עובד במועצה הדתית, אז היא צריכה לצלצל לו, אתה עובד שלי, אני צריכה לצלצל, לשאול מתי כניסת שבת, אתה תענה לי. והוא היה עונה לה, בסבלנות, שבת שלום, וזה גדול הדור, שבית של רב, מורה הוראה, הטלפון לא מפסיק לצלצל. זה בשר בחלב, זה תיארות, זה לא שבת, זה מוקצה, זה חולה, כמה שאלות יש, ופתאום, מתי כניסת שבת? רק שנייה, אני אלך לדוח, הוא יענה לה בסבלנות. זה איש אשר רוח בו, איש אשר רוח בו, זה הגדלות של, הגדלות של המנהיגים של עם ישראל, שהם יורדים, שהם יודעים להחיות. מהסיפור מעניין קראנו, תראו מה זה השגחה פרטית. שלא מהעניין, אבל תראו מה זה.
כמה אדם צריך להאמין ולהכניס את זה חזק בליבו, שהכל בהשגחה פרטית ושהקדוש ברוך הוא מכוון. לפני שבועיים היה איזה אירוע בבני ברק, ובשבת עושים שבת חתן. החתן אחד, כהן מתפרח, ממושב תפרח, רצה להגיע לבני ברק להשתתף בשמחה. זה חמיב עושה שם את האירוע, אז הוא רצה להשתתף שם באירוע. טוב, בשבת הוא חיפש דירה ברחוב רשב"ם, צלצל למשפחה ברשב"ם, גם משפחת כהן, צלצל אליו, אומר לו תשמע, ככה כהן מתפרח מדבר עם כהן מרשב"ם, אומר לו תשמע, השבת יש לי איזה אירוע, מאוד יעזור לי אם אתה תוכל להתחלף איתי בדירות. בוא אתה לתפרח, בשבילך זה קצת לצאת, לשחרר קצת זה, ולי זה מאוד יעזור. אז הוא אומר לו, ומה, כאילו איך הגעת אליי, מה נזכרת בי? אז הוא אומר לו, לך יש בן בתפרח בישיבה, אני מכיר אותו. אז מזה נפל לי הסימון, בשבילי זה יעזור אם אתה תהיה שם, ואתה תבוא לפה לישיבה, תהיה ליד הבן שלך, כאילו אתה מסכים? אז הוא אמר, לא, זה יכול להיות רעיון, אני אשאל בבית. שאל בבית, זה קצת לא נוח, מה עכשיו אנחנו נצא, נתארגן עם מזוודות? אז הוא אומר לה, אבל תראי, זה יעזור לי, יהודי, זה יעזור לו, זה ישמח אותו, בוא נעשה את זה. טוב, מצלצלים לבן, הבן אומר, אוף, אבל דווקא השבת, זה שבת חופשה, רציתי לבוא הבית, אז הוא אומר, לא משנה, זה יעזור לי יהודי, תן לו את זה, בוא נשמח יהודי. בשעה טובה עשו את ההחלפות. אמרו לו, בסדר, בוא אתה לבית, ונסעו לבית. שעה וחצי לפני כניסת שבת, בא הגיס של כהן הזה, הכהן מתפרח, שהוא עכשיו נמצא ברשב"ם, ואז בא גיסו, אומר לו, תראה, אני מתארח באיזו יחידת דיור קטנה, פצפונת, מאוד יהיה צפוף לי שם כל השבת, ואני עם 9 ילדים, אתה סך הכל עם 4 ילדים, סך הכל. אבל לך יותר קל להתמודד ביחידת דיור מאשר שאני אהיה שם בתוך הקביעה הזאת. אז הוא אומר לו, תראה, אני מוסכים, אבל הדירה לא שלי, אני צריך לשאול את בעל הדירה. אז הוא מצלצל עכשיו לדירה שלו בתפרח, ומדבר עם בעל הדירה, אומר לו, תשמע, ככה וככה הסיפור, מה אתה אומר, אתה מסכים? אז הוא אומר לו, תראה, אני לא מכיר לא אותך ולא אותו, תעשו מה שאתם רוצים, אם אתה מסכים, בבקשה. סיפור שהיה לפני שבועיים, בשבת פרשת חוקת. בשבת פרשת חוקת נפטר יהודי תלמיד חכם שמה באותו בניין, והקדוש ברוך הוא קורא הדורות מראש, כבר סידר כל השבת הוא נשאר באותו בניין, והם שניהם כהנים, גם כהן מבני ברק הזה וגם כהן מתפרח, ואתה ויתרת גם על הדירה שלך תצא בכלל מהעיר, ואתה ויתרת שעה וחצי לפני כניסת שבת. לו יצויר שהוא לא היה מבטל, אז הוא היה נתקע שמה כל השבת, או היה צריך לצאת ולך תחפש עכשיו נדיבים שיערכו אותך כל השבת ולא תוכל. אתה כהן, אין לך אפשרות להיכנס עכשיו לפה. תראו מה זה קודם כל השגחה פרטית, איך הקדוש ברוך הוא מסדר את הדברים, שאתה בדיוק יהיה פה את האירוע, את השמחה, אתה תזוז והנה. הדבר שני, תראו שמוויתור לא מפסידים. ויתרת, הרווחת. הרווחת, קיבלת, אתה נכון, כמה שזה קצת צבוף לך, אבל מוויתור לא מפסידים, אתה תקבל בגדול. זה הפירי פירות, זה הפירורים שמקבלים פה. עוד המצווה עצמה זה הקרן קיימת לא לעולם הבא, תשמע, עשית חסד. אבל פירורים, מה שאנחנו פה עוד יכולים לראות, איך הקדוש ברוך הוא מסדר את הדברים האלו. סיפר הרב גרוסמן, לפני, ביום שלישי שעבר, הוא היה צריך להיות בחתונה, זה היה ביום רביעי. היה צריך להיות בחתונה בצפון, ואחרי החתונה הזאת הוא היה צריך להגיע למגדל העמק, היה לו איזה 7 ברכות של... מהנכדים שלו, 7 ברכות נקבע ל-8 בדיוק. אז הוא אמר לאלה שרוצים שהוא יסדר להם את החתונה, תעשו את האירוע ב-7:00, אני רוצה שיהיה חופה, כך הוא אמר לעוזר שלו את הדייר, כי אני צריך להיות ב-8 במגדל העמק. טוב, הם נוסעים, ותפס אותם פקק, והם הגיעו לחתונה רק ב-8:20. אין מה לעשות. לחתונה הראשונה. עשו את החופה, ואחרי החופה תשמעו, בא אליו הסעת, את הסבתות, ואומרת לו, ממש בדמעות, אומרת לו, כבוד הרב, אני רוצה להגיד לך, אני ישבתי ובכיתי היום, כל היום, להשם שהחתונה לא תהיה בזית בתמוז.
לא יודע למה, יש ספר חסידים, כותב, החתונה, זה לא בזין ותמוז, זה לא טוב, לא יודע. אבל היא אומרת, אני כל היום התפללתי, ריבונו של העולם, החתונה נקבעה לפני השקיעה, תעשה שזה יהיה אחרי השקיעה, אחרי צאת הכוכבים. אומרת לו, אני מודע, היא לא יודעה שהרב ביקש, שבדווקא ושהוא צריך, היא באה לספר לו כבשיחה לפתומה, תראה הרב, איך השם שומע תפילת כל פה, איך הקדוש ברוך הוא מסדר? אין בעיה, אני אשמע את התפילות שלך, אני אסדר עוד כמה מאות מכוניות שיתקעו שם בפקק, וגם הרב יהיה בפקק, ובשביל לקבל איזו תפילה של איזו סבתא שמתפללת, כי הקדוש ברוך הוא שומע את התפילה שלה, הוא רוצה, אהב למה, אבל לא מקפידים ולא זה, נכון. מישהו מתפלל, אין שיחה שלא נענתה, צריך לדעת את זה, יהודי מתפלל, הקדוש ברוך הוא מענה לו. אז תקרא והשם יענה, זה חיזוק גדול. נסיים במה שמערי אסד אומר, רבי יהודה אסד, רבי יהודה אסד. רבי יהודה אסד היה מגדולי רבני הונגריה. רבי יהודה אסד אומר, הרי הגמרא אומרת, כי תפגע שור חמורך, או כי תפגע שור איבך, טועה בדרך, מה, ולא תעזור לו? אתה חייב לעזור לו. לא תראה חמור שונא אחר רובץ תחת מסעו וחדלת מעזוב לו. עזוב תעזוב עמו, אתה חייב. עכשיו, הגמרא אומרת, מה זה התורה אומרת לא תראה חמור שונא אחר? למה אני שונא אותו? מה, סתם אני שונא אותו? לא. מצווה לשנוא אותו, כי אני ראיתי שהוא עושה עבירה, אבל רק אני ראיתי. אני לא יכול להעיד כי זה לא שני עדים. אז זה רק בן אדם אחד, אז אני שראיתי שהוא עושה עבירה, לי יש מצווה לשנוא אותו. אני לא יכול להגיד בבית דין, כי אוי ואבוי אם אני אגיד בלי עדות. אז זאת אומרת, אני שונא אותו בגלל שמצווה לשנוא אותו. ואף על פי כן, התורה אומרת, לך ותעזור לו, אתה רואה את החמור שלו רובץ, לך תעזור לו. אז הוא שואל רבי יהודה אסד, אומר, הקדוש ברוך הוא מקיים את כל התורה כולה. מקיים? הוא כתב בתורה, הוא גם מקיים. אז הוא אומר, איך זה? הקדוש ברוך הוא רואה, שאנחנו לפעמים רובצים, תקועים פה, תקועים שם. למה הוא לא עוזר לנו? מה תגיד שאנחנו עושים דברים לא טובים? גם זה שהוא חמור שונאך, גם הוא עשה עבירה, ואני ראיתי. אבל אף על פי כן, התורה אומרת, לך תעזור לו. אז הוא אומר, את יודע למה? הוא אומר, זה דבר מעניין. הוא אומר ששם, החמור של השונא, אתה רואה עוד שהוא צריך עזרה, והוא מסתכל עליך, הוא גם כן משווע על העזרה, אתה אסור לך להחזיר את פניו ריקם. לך תעזור לו. הוא אומר, אנחנו מתפללים, איפה הראש שלנו? הוא אומר, אם תפנה באמת, גם אם אתה לא ראוי, אתה תקבל, אבל תפנה. צריך לפנות, לפנות. לא להגיד, טוב, אני לא ראוי. אני לא בבסלי, אז זהו, התפילה שלי. לא, לא, אתה בתפילה שלך ובפשטות שלך. האם הכוונה הפשוטה והרגילה שלך, אבל התפילה שלך, ותתפלל. ומי שמתפלל באמת, קרוב השם לכל קוריו, לכל אשר יקראו באמת. דברים שרואים אותם. כמה שהחושך יחסי ארץ, וכמה שיש הסתר פנים גדול. אבל מתוך ההסתר הזה, הרבה פעמים רואים. רואים שהקדוש ברוך הוא עונה, רואים את הגילוי, רואים. הקדוש ברוך הוא אוהב את זה. יהיה רצון שיתקבלו התפילות שלנו ברצון, ועזרת השם. ברוך הוא לעולם, אמן ואמן. יום.